זהו, מתחילים? יאללה. ערב טוב, ברוכים הבאים. אנחנו במלכים א' פרק ב' פסוק י"ג. אנחנו היינו, סיימנו פעם קודמת את הצבא שדוד נתן. סיכמנו את הימים שלו, ועכשיו אדוניה בן חגית מתעורר. בסדר? אז אנחנו אחרי מות דוד. אז אנחנו במלכים א' פרק ב' פסוק י"ג. ויבוא אדוניה בן חגית אל בת שבע אם שלמה ותאמר השלום בואך ויאמר שלום. לפני שנתחיל ונראה מה הולך לעשות פה, זה מאוד מעניין לראות, בטח כבר דיברנו על זה פה פעם, מעקב שמות בתנ"ך, דיברנו על זה פעם? מעקב שמות? שיש שמות בתנ"ך, וזה מאוד מעניין לראות איך התנ"ך מחליט לקרוא לכל בן אדם בכל סיטואציה. בסדר? אז יש לנו פה, קוראים לו אדוניה בן חגית, בסדר? תסתכלו למשל, ואנחנו נדבר על זה בהמשך, בסדר? תסתכלו בפסוק א', איך קוראים לו? לא, שנייה, לפני זה. בפסוק י"ט, איך הוא נקרא? אדוניהו. אדוניהו, נכון. איך הוא נקרא בפסוק א'? אדוניהו הוכיחה. זה הכל אותו בן אדם, כן? אבל התנ"ך כבר במשך כמה פסוקים מחליט לשנות לו כל פעם את השם. אדוניה, אדוניה הוכיחה, אדוניה בן חגית, בסדר? אז זה לא סתם. אחרי זה הוא חוזר להיות עוד פעם, תסתכלו בפסוק כ"ב למה הוא חוזר להיות. אדוניהו, בסדר? ואחרי זה בפסוק כ"ג, איך הוא נקרא? אדוניהו, בסדר? אז הוא רוב הזמן נקרא אדוניהו, אבל פעם אחת הוא נקרא אדוניהו הוכיחה, פה הוא נקרא אדוניהו בן חגית. אז למה הוא פה נקרא אדוניהו בן חגית? יש לי איזשהו רעיון? כי הוא בא מכוח. יפה, הוא בא מכוח של? אמא שלו, אני אדוניהו בן חגית, כן? הוא עכשיו, כל המטרה שלו זה לבוא ולבקש את אבישג השונמית שתהיה לו אישה. בסדר? אנחנו עוד מעט נראה. אז מה זה משנה שהוא בא בשם אמא שלו? מה הוא רוצה להראות? למה הוא רוצה את אבישג? המשך של המלך, זאת אומרת, מה הוא רוצה להיות? הוא רוצה להיות מלך, בסדר? אז הוא בא בתור אדוניה בן חגית, ושמי שלא זוכר, אז יחזור לשמואל ב' ויזכר בסדר שם של הלידה. ויגלה שאדוניה בן חגית הוא הבן הבא בתור למלוכה, אז אני אדוניה בן חגית, כן? אני צריך לקבל את המלוכה. ויבוא אדוניה בן חגית אל בת שבע אם שלמה, וגם פה זה מאוד מעניין איך היא נקראת, בסדר? עד עכשיו אתם זוכרים שפעם היה כתוב, קראו לה בת שבע אם שלמה? לא. היא לא הייתה נקראת בת שבע אם שלמה, היא הייתה נקראת רק בת שבע. או יש את אוריה החיתי, נכון? פה נקראת בת שבע אם שלמה. למה התנ"ך מספר לנו שנקראת בת שבע אם שלמה? לעומתי לאדוניהו. מה? לעומתי לאדוניהו. אולי לעומתי לאדוניהו, מה עוד? עוד אפשרות? אפשר. מה? בשביל זה הוא מגיע לה, בגלל שאת האמא של המלך, אז אני רוצה שאת בתור אמא של המלך, תעשי עוד מעט מה שאני אומר לך. יש תפקיד של אם המלך, נכון. יש גם את משה רבי. מה? היא נקראת, לא בהרבה פעמים. יש גם מה שראינו בפרק א', בגלל ש... נכון, גם שם היא נקראת אם שלמה, אבל זה מאוד חריג. שם זה חריג וגם פה זה חריג. נכון, גם שם הייתה נקראת אם שלמה. אבל זה מאוד חריג, אני עוד פעם, למה אני זה? תשימו לב. בסדר, שאתם לומדים תנ"ך, תפקחו את העיניים, תראו איך קוראים לאנשים. זה לא סתם. כל פעם יש סיבה למה קוראים לבן אדם, איך שקוראים לו. אז ויבוא אדוניה בן חגית אל בת שבע אם שלמה, בסדר? ותאמר השלום בואך, ויאמר שלום. למה שתשאל אותו השלום בואך? מה היא מרגישה? מרגישה איזה איום מסוים, היא שואלת אותו, הגעת לפה לשלום? בסדר, יש לך איזה משהו שלום שבגללו באת? אתה בחור, במקרה שלפני זה הוא ניסה גם להמליך את עצמו, יודעת מה הכוונה? יפה, עוד מעט אנחנו נראה שהדבר הזה מאוד מתמוסס מאוד מהר, אבל אני מסכים שפה היה לה איזה נקודה כזאת שהיא טיפה התלבטה, והיא אומר, דבר לי אלייך, אני באתי, יש לי איזה משהו להגיד לך, הוא לא אומר לה מה, אבל היא אומרת, בבקשה, דבר. כן? ותאמר דבר, תגיד לי מה אתה רוצה. ויאמר, את ידעת כי לי הייתה מלוכה ועליי שמו כל ישראל פניהם למלוך, ותיסוב המלוכה ותהי לאחי כי מהשם הייתה לו. בסדר? זה מה שהוא רוצה להגיד לה? מניפולטור. מה? מניפולטור, יפה. אני לא יודע איך להפסיד בכבוד. יפה. זה נכון מה שאומר? מה? זה נכון מה שאומר? מה פתאום? לא, ודאי שלא. אבל הוא עכשיו זה, הוא רוצה, עוד מעט נראה מה הבקשה, בסדר? הנה, פסוק ט"ז, ואתה שאלה אחת אנוכי שואלים איתך, אל תשיבי את פניי ואתה אומר אליו דבר, שימו לב שנייה, הוא עדיין לא ביקש כלום,
בסדר? הוא עוד פעם אומר, אל תשבי את פניי, ואז הוא אומר, טוב, נו, תדבר. הוא לא ביקש עדיין כלום. למה הוא עושה את כל ההכנות האלה? כמו שאתה אומר, הוא מניפולטור, אז הוא עושה כל מיני הכנות לקראת הבקשה שלו, בסדר? אז הוא אומר כל מיני דברים בדרך, בואו נראה עוד פעם מה הוא אומר, בפסוק תדבר. והוא אומר, את ידעת כי לי הייתה המלוכה. הייתה לו המלוכה, אבל ככה הוא פונה אליה, תדעי, המלוכה הייתה שלי. בסדר? ועליי שמו כל ישראל פניהם למלוך. כל ישראל שמו פניהם למלוך? מי היה איתו? הקרועים. הקרועים, לא העם. הקרועים, מה? כן, הייתה חבורה של קרועים שהיו איתו. אבל הוא, זה, מה פיה, כולם היו איתי, כולם היו איתי. בסדר? מה? אם היא כמי השם הייתה לו, אז איזה תלונות יש לו, השם רצה ככה. רגע, שנייה. עוד מעט נבין למה אומר את זה, אתה אומר נכון. ותיסוב המלוכה, בסדר? ומה לעשות? בסדר, עם ישראל רצו אותי, אבל ותיסוב המלוכה, כלומר, משהו קרה והמלוכה הסתובבה, בסדר? ותהילה אחי. עכשיו, הוא יכל לעצור את זה פה. ותיסוב המלוכה ותהילה אחי, אבל הוא מוסיף כי מהשם הייתה לו. ולמה הוא מוסיף ואומר כי מהשם הייתה לו? כדי שלא יחשדו בו שהוא... יפה. כלומר... קיבלתי את זה, זה מהשם, כאילו, אנחנו פה לא מתווכחים האם זה כן שלו או לא שלו, זה שלו, כי זה מהשם. אוקיי, נכון שכל עם ישראל רצו משהו אחד, כל עם ישראל רצו אותי, לא? אבל שורה תחתונה, השם רוצה משהו אחר, זה... אנחנו יותר טוב, אבל קיבלתם בן. כן, משהו כזה. בסדר? אז כי מהשם הייתה לו, דרך אגב שנייה אני עוצר, לא, זה ממש נכון. מה זה כי מהשם הייתה לו? הוא ידע שהייתה נבואה ששלמה אמור לקבל, סימן שאלה? כנראה שלא. כנראה שלא. אתם זוכרים פעם קודמת, אנחנו דיברנו על זה שיעור רמזים לגבי האם הנבואה הזאת הייתה ידועה או לא. אפשר להבין מפה שאולי הנבואה הייתה ידועה. בסדר? אבל גם אפשר להבין את זה אחרת. למה? כי אפשר להבין שמהשם הייתה לו כי הוא ישמע שמהשם הייתה לו. אבל אפשר גם להבין שמהשם הייתה לו מסיבה אחרת. תסתכלו רגע בבראשית. פרק עבדה, אני מתלבט עם פעם קודמת, ראינו את זה. תסתכלו בבראשית פרק כ"ד, אם ראינו את זה, אז תגידו לי, בסדר? בראשית פרק כ"ד, בפסוק, בראשית פרק כ"ד זה הסיפור שעבד אברהם הולך להביא אישה ליצחק, בסדר? ואז עבד אברהם מספר שם למשפחה של רבקה את כל הסיפור על זה, שהוא התנה עם השם, שהנערה שתצא לשאוב וזה, תגיד לי, תשאב לי, תגיד לי גם נגמליך ישר וכולי. בסדר? הוא מספר להם כל הסיפור, ואז הוא אומר להם בפסוק ממתת, בבראשית פרק כ"ד פסוק ממתת, אל תשכחו עם מי הוא מדבר, הוא מדבר עם לבן, שהוא לא היה מצטיין בעירת השם, כן? ועתה אם ישכם עושים חסד ואמת את אדוני, אגידו לי, ואם לא אגידו לי, ופנה לימין או לשמאל. ואז הם עונים לו, ויען לבן ובתואל, ואמרו, מהשם יצא הדבר, לא נוכל לדבר אליך, רע או טוב. מה זה מהשם יצא הדבר? הם קיבלו, הם ידעו שהייתה נבואה מהשם שרבקה צריכה להתחתן עם יצחק? אכול את הסימנים. זאת אומרת, זה שבאנם אומר שמהשם הייתה לו, כן, כמו שפה, זה אותו ביטוי. פה זה מהשם יצא הדבר, פה מהשם הייתה לו. זאת אומרת, אפשר להגיד שהיה לו איזה מידע על הנבואה, אפשר להגיד, ברור, מה, הנה, זה מה שקרה, סימן שזה מה שהשם רוצה. בסדר? אז זה לא בהכרח שהנבואה הזאת הייתה מפורסמת, זה לא ראיה חותכת. עוד דוגמה, עוד פסוק שהוא מאוד מאוד מפורסם, תסתכלו במשלי פרק יוטט, משלי פרק יוטט, פסוק, נו, החברה שעומדת עם הרב שחור, יש פה מישהו? נו, פרק יוטט, פסוק, כף א', רגע, פרק יוטט, פסוק, כף א', יפה, בסדר, מה כתוב שם? רבות מחשבות בלב איש, ועצת השם היא תקום. כלומר, וואלה, אני רציתי משהו, אבל עצת השם היא קמה. לא הייתה איזה נבואה, אבל הנה, כולנו רואים מה התקיים. ואתה, הוא בכוונה אומר לה את זה, הוא רוצה לגרום לה איזה משהו בראש. ואתה, הוא אומר לה בפסוק תזיין, ואתה שאלך את אנוכי שואל מאיתך, אל תשיבי את פניי. מה זה אל תשיבי את פניי? כלומר? בבקשה לסרבי. אל תסרבי, בבקשה. אני אשאל אותך רק שאלה אחת, בבקשה אל תסרבי למה שאני אומר. ותעשי מה שאני מבקש, ותאמר לו דבר, שימו לב, זה לא פעם ראשונה שהיא אומרת לו את זה, את הדבר הזה, איפה היא אמרה לו את זה עוד פעם? למעלה. למעלה, פסוק ג' היא אומרת לו באותו צורה? מה ההבדל בין האמירה למעלה לבין האמירה הזאת? ותאמר אליו. יפה, שם היה כתוב ותאמר דבר, ופה ותאמר אליו דבר. יותר אינטימי. יותר אינטימי, בסדר, היא מעלה את רמת האינטימיות, בסדר, בוא, תדבר, כן, אל תדבר. מה? הוספת אליו. אליו זה מילה, מילת יחס. בגלל שאליו יהודה. מה? בגלל שאליו יהודה.
כן, יפה, ישר כוח, לא חשבתי על זה. זה קובו. התארתך כאילו? מה? התארתך? כן, בטח. הוא עשה, הוא ידע איך לעבוד איתה, אתה לא רואה? הבן אדם יודע איך לעבוד איתה. בסדר? ותומר דבר, זה משהו חיצוני. טוב, דבר. בסדר? נו, יאללה, תגיד מה אתה רוצה. בסדר? זה, שנייה, זה ותומר דבר. ושהיא אומרת ותומר אליו דבר, זה יותר אישי יותר. מה? זה גם הרבה יותר, זה מקל עליה מאוד. שדניה, המורד הגדול, מקבל את המפוש של הדבר. נכון, בטח, בגלל זה הוא אמר לה. הוא אמר, הנה, אני מקבל את זה. אני ממש מקבל. הוא מלך, זהו, קיבלתי, הוא מלך. ודאי, זה ממש שקל. והוא ידע שזה יגרום לה. הראי, בואו רגע ניכנס לתוך הדמות הזאת שנקראת בת שבע. בת שבע, הרי עד שנייה, עד קצת קודם, בסדר, אנחנו ממש, זה היה עליי ימים קודם או שבועות קודם, היא הייתה בלחץ שעוד מעט לוקחים את המלוכה לבן שלה, ומה היא אמרה לדוד? בואו נזכר. יפה, ואנחנו היינו, אני ובני שלמה חטאים, בסדר? זאת אומרת, היא הייתה בלחץ, ופתאום הבן אדם שמתנגד לשלמה ואומר, אני יודע, זה מהשם, יש לי בקשה קטנה, אני לא בא לבקש את המלוכה חס וחלילה, אני יודע שזה מהשם וזה, אני רק, יש לי בקשה אחת, בסדר? זה גורם לה להתרכך, היא רואה שאיזה יופי, הבן אדם כבר מקבל את שלמה, וזה מאוד מאוד משמח אותם, ולכן הוא בא ו... עכשיו אחרי שהוא רואה שהיא התרככה, זה פסוק י' ז', הוא אומר לה, והוא אומר, אם רינה, בבקשה, כן, שימו לב, הכל הוא עוטף במילים מאוד מאוד יפות, והוא אומר, אם רינה לשלמה המלך, והוא בכוונה קורא לו, ולא, שלמה אחי, או סתם שלמה, אם רינה לשלמה המלך, כי לא אשיב את פנייך, גם לא, כמו שאת אומרת, שאמרתי לך, אל תשיב את פנייך, תגידי גם למלך שלא אשיב את פנייך, ויתן לי את אבישג השונמית לאישה. זה הכל, אני מבקש רק שהיא... תתחתן איתי. זה משהו נורא? זה לא נורא, נכון? לכאורה זה נראה תמים. לכאורה זה נראה תמים. דרך אגב, מה אתם אומרים? היא תקבל את הבקשה הזאת? היא תלך לשלמה? היא תלך לשלמה? תסתכלו פסוק י"ט. סליחה, לפני זה, פסוק י"ח. ואת אומר בת שבע, טוב, אנוכי אדבר אליך אל המלך, ופסוק י"ט היא הולכת ומבקשת. היא לא מבינה מה קורה פה? מה הוא רוצה באמת, אדוניה? מה הוא רוצה? שהוא המלך, יפה מאוד. הוא רוצה את המלך. מה, היא לא מבינה את זה? איך היא לא מבינה? תקשיב, הוא מסתבר שהבת שבע הזאת הייתה אישה תמימה מאוד. באמת היא הייתה אישה תמימה. לא סתם שאדוניה מתחיל למרוד, אז צריך נתן שיעורר אותה. בסדר? כשדוד קורא לה אליו, שמות בפרק י' א', שהוא קורא לה בפעם הראשונה שתשכב איתו, למה אין איזה התנגדות, לא יודע, משהו וזה. היא הייתה אישה תמימה. באמת היא הייתה אישה תמימה, ואדוניה יודע שהיא תמימה והוא מנצל את זה. והוא בא והוא משחק איתה ויודע בדיוק איך לדבר איתה, כי הוא יודע שהיא תמימה, והיא לא תבין כלום מה הוא רוצה. היא באמת תמימה, היא מקשיבה לו, והיא הולכת עכשיו לבקש משלמה את אבישג, מה הבעיה? שתהיה פה חתונה נהדרת. לא קרה פה שום דבר. מה שהיא לא יודעת, שהבקשה הזאת של אישה היא בקשה מאוד בעייתית. כי, תקפצו רגע, מה? אבשלום. אפשר אבשלום, נכון? עוד מעט נקפוץ לאבשלום, אני אלך לפי הסרט, עוד רגע נגיע גם לאבשלום, אתה צודק. תסתכלו בשמואל ב' בפרק, שמואל ב' בפרק ג', שמואל ב' פרק ג' בפסוק ז', שמואל ב' פרק ג' פסוק ז', שמה זה היה אחרי מות של שאול, אז אבנר, הוא היה שר הצבא של שאול, הוא לקח את תשבושת הבן של שאול והמליך אותו, בסדר? אבל הוא היה הדמות החזקה, אבנר היה הדמות החזקה, ואז כתוב שם, בואו נתחיל מפסוק ו', שמואל ב' פרק ג' פסוק ו'. והיא ביות המלחמה בין בית שאול ובין בית דוד, ואבנר היה מתחזק בבית שאול, כן, אבנר הוא היה הדמות החזקה, והתנ"ך מספר לנו פסוק ז', ושאול פילגש ששמה רצפה בתיה, היא הייתה פילגש של שאול, עכשיו המלך הוא ישבוש את הבן של שאול. פרק ג', שמואל ב', פרק ג', פסוק ז', שמואל ב', פרק ג', פסוק ז', שמואל ב', פרק ג', פסוק ז', בסדר? ולשאול פילגש ששמה רצפה בתיה, היא הייתה פילגש של שאול, לא של ישבושת, עכשיו ישבושת הוא המלך. ולשאול פילגש ששמה רצפה בתיה, ויאמר אל אבנר, מדוע באת אל פילגש אבי? התנ"ך לא מספר לנו שאבנר באמת בא אליה, אבל מסופר איך ישבושת מגיב לזה, כן? הוא פונה לאבנר ואומר, מדוע באת אל פילגש אבי? למה הוא בא אל פילגש אביו? למה אבנר בא אל פילגש אביו של ישבושת? מה? הוא רוצה להיות המלך. מי אמר שהוא בא אליו? מה?
תראה מה התגובה שלו. ואיחר לאבנר מאוד על דברי ישבושת. אדם שלא עושה כלום ואומרים לו, אה, למה עשית ככה? זה לא מעצבן אותו. אבל אדם שעושה משהו ובאים ומאירים לו על זה הרז, מה זה מעצבן אותו? תשים לב, זה ככה עובד בחיים. אדם שלא עושה כלום ובאים ומאירים לו איזה משהו שהוא עשה, הוא לא מתרגש מזה. אבל אדם שעשה משהו והוא רוצה להסתיר את מה שהוא עשה, ובאים ומאירים לו הערה על זה, על מה שהוא עשה, זה מאוד מאוד מרגיז אותו. או אדם שאני מאוד אוהב ומאוד מעריך ובא לי בטענה מוחצנת ולא קשורה, זה גם מאוד פוגע. לא באותה רמה. הוא לא כל כך העריך את ישבושת. הוא בא ובחר בו, הוא העמיד אותו לפני מלך, הוא דאג לו. הוא מרגיש כמו אבא בבן, לא יודע מה מרגיש. בוא תראה את העצבים שהוא תופס עליו. ואיחר לאבנר מאוד, בסדר? ואיחר לאבנר מאוד על דברי ישבושת. הוא אומר, הראש כלב אנוכי אשר ליהודה היום עשה חסד עם בית שאול אביך. הוא לא אומר, איך אתה מעיז להגיד לי, לא עשיתי כדבר הזה, אתה סתם מעליל עליי, בסדר? הוא פשוט מתעצבן עליו. והוא אומר לו בסוף הפסוק, ותפקוד עליי אבון האישה היום. הוא לא אומר שזה באמת, הוא לא עשה את זה. הוא לא, לרגע אחד לא מכחיש את זה. רק הוא אומר, כאילו, מה אתה בא אליי? בסדר. בקיצור, אבל למה באתי להראות לכם את זה? הוא באמת שכב איתה, לכאורה. בסדר? אני יודע שזה לא 99.99%, זה לא 100%, אבל זה מאוד מאוד הגיוני שזה מה שהוא עשה. ולמה הוא בא, לשכב עם... עם פילגש של המלך הקודם. הוא רוצה את המלך. הוא רוצה להיות מלך. תסתכלו אותו דבר באמת אבשלום. תסתכלו רגע בשמואל ב' בפרק, שמואל ב' בפרק, פרק ט' ז'. אחרי שמתנה, אחרי השלב הראשון של מרד אבשלום, בסדר? אחרי השלב של מרד, השלב הראשון של מרד אבשלום, אחרי שמיפים את דוד מירושלים, אז אבשלום פונה לאחיתופל, שהחיתופל הזה, רק להזכירכם, מי שלא יודע, תסתכלו רגע בפסוק כ"ג, ויצאת החיתופל אשר יעץ בעמים מהם כאשר ישאל איש בדבר האלוהים, כן כל הצעת החיתופל גם לדוד וגם לאבשלום, זה היה כמו לשאול בהשם, בסדר? לשאול את החיתופל. אז אבשלום בפסוק כ' הוא פונה לחיתופל, ואומר אבשלום אל החיתופל, הבו לכם עצה מה נעשה, טוב, מה היה השלב הבא במרד? ואומר החיתופל אל אבשלום, בוא אל פילגשי אביך, אשר הניח לשמור הבית, ושמע כל ישראל כי נבשת את אביך, וחזקו ידי כל אשר איתך. בקיצור, השכיבה הזאת עם פילגשים של המלך, או עם איזו אישה שהייתה קשורה למלך, זה מעביר את המלוכה. בסדר? זה מעביר את המלוכה, ואנשים עשו את זה. יש היה סיפור דומה, טוב, זה לא בדיוק סיפור, לא, אני אספר לכם, אבל זה לא אותו רעיון. היה הברבנל מספר שהברבנל הרי היה שר, הברבנל לפרש, אז הוא היה שר האוצר כמו סמוטריץ', של? מלך ספרד. מלך ספרד, מה שר האוצר של מלך ספרד, והוא סיפר שהיה איזה פעם אחת שהצבא של מלך ספרד יצא להילחם, והמלך הלך ושכב עם הבת של הרמטכ"ל, בסדר? זה לא אותו סיפור, בסדר? לכן עצרתי ולא, אבל אמרתי שאני אספר, אני אספר. אבל, אבל הדבר הזה של השכיבה עם בת של או עם אישה של, זה משהו מאוד מאוד משמעותי, ופה הוא מבקש, זה מה שהוא מבקש, הוא רוצה את אבישג השונמית לאישה. בת שבע לא מבינה כלום. כי אם בת שבע הייתה מבינה שהוא רוצה את המלוכה, מה הייתה אומרת לו? תחפף. תחפף, נראה לך שזה מה שאתה מבקש? בחלומות האלה אין סיכוי וזה. אבל בת שבע, אני חוזר לפרק שלנו לפסוק י' ח'. ותאמר בת שבע, טוב, אנוכי אדבר אליך אל המלך. היא לא רואה שום דבר, היא לא מבינה כלום. עוד מעט נראה איך שלמה יגיב לזה. בסדר? אנוכי אדבר אליך אל המלך, ותבוא בת שבע אל המלך, שלמה לדבר לו על אדוניה. בסדר? היא מגיעה, ושימו לב את הביטוי מאוד מעניין, ותבוא בת שבע אל שלמה, אל המלך שלמה, הוא היה אפשר לבקש את אבישג, למה לדבר לו על אדוניה? היא הייתה בטוחה שמה שהיא הולכת לעשות עכשיו, זה שלום נהדר בין הבנים. הרי היא יודעת שיש מריבה בין שלמה לבין אדוניה. היא יודעת שהמריבה קיימת. היא עכשיו הייתה כזאת תמימה, אומרת וואלה, בוא אני אעשה, תמימה וחמודה. מה זה חמודה? חמודה, אני לא אומר אליה שהיא חמודה, חמודה הכוונה, היא רצתה טוב. מה? לב טוב. כן, לב טוב כזאת, היא רצתה כאילו לעשות שלום, היא אמרה איזה יופי, יש הזדמנות פה לעשות שלום בין האחים, הנה, האח הגדול כבר מודה ששלמה הוא המלך, הוא מודה שזה מהשם,
הוא מבקש בקשה קטנה, הוא רוצה להתחתן עם בשג, מה, זה לא עושה כלום, אבל אם נענה לבקשה שלו, אז יהיה ביניהם שלום, איזה יופי, נעשה שלום בין האחים, הוא יקבל אותו, לא יהיה מרידה, והכל טוב, בא אל מקומו בשלום. אז זה הכוונה, לדבר לו אל אדוניה, כי הייתה בטוחה שזה באמת לטובת שלמה, לדבר לו, לשלמה, לטובתו, על אדוניה, ויקום המלך לקראתה, וישתחו לה, וישב על כיסו, וישם כיסא לאם המלך, ותשב לימינו. תקשיבו, אין לזה אח ורע. זה משהו מטורף הדבר הזה, ששלמה כל כך כיבד את אמא שלו, שכשאמא שלו מגיעה, הוא זה מלך, בסדר? הוא עוזב את הכיסא שלו, בסדר? הוא קם, אנחנו היום, אני לא יודע פה מי מקיים את ההלכה הזאת, זו הלכה שהיא לא פשוטה, אבל יש אנשים שככה גילים לעשות. יש הלכה שכמו שקיימים לרב, צריך לקום לאבא ולאמא. מכירים את ההלכה הזאת? מישהו פה מגיע, אפילו לא מכיר? הלכה בשולחן ערוך. הלכה בשולחן ערוך. לא מקיימים, זה הלכה בשולחן ערוך, תדעו. כמו שרב נכנס לחדר צריך לקום, אבא נכנס לחדר צריך לקום לכבודו. אני ראיתי אנשים שעושים את זה. ראיתי. לא הרבה, ראיתי אנשים שעושים את זה. גם אנשים שעושים, קיצר, אנשים עושים את זה. ככה צריך לעשות. צריך, כשאבא או אמא נכנסים לחדר צריך לקום, וזה מה ששלמה עושה, ויקום המלך לקראתה. בסדר? הוא נכנס לחדר, הוא קם לקראתה, וישתחו לה, הוא משתחווה לה. בסדר? ואז הוא חוזר ויושב על כיסו, וישם כיסא לאם המלך, ותשב לימינו, מקום מאוד מאוד מכובד. בתנ"ך, תנסו רגע להריץ פרקים בתנ"ך ולחשוב, כיסא המלך זה היה דבר מאוד מאוד משמעותי. איזה אנשים ישבו על כיסא המלך, או איזה אנשים, איפה כן מוזכר כיסא המלך בתנ"ך? אתם, אחשוורוש, נכון, היה לו כיסא, יש את שלמה שיושב על כיסא, יש אצל יוסף, רק הכיסא יגדל ממך. על הכיסא שלה אתה לא תשב. חוץ מזה, להבין מה יוסף עשה, יוסף הרי קיבל את הטבעת, עם הטבעת חותמים את הפקודות, זאת אומרת מי שמוריד פקודות בארץ מצרים זה יוסף, רק פרעה אומר ליוסף, רק הכיסא יגדל ממך. זאת אומרת, על הכיסא אתה לא תשב, ולא יקראו לך מלך, וחוץ מזה אתה מתפקד כמלך פה בממלכה, אבל את הכיסא, רק הכיסא יגדל ממך. הכיסא היה דבר מאוד משמעותי, וגם שלמה יושב על הכיסא, הוא יושב, אני אראה גם את הכיסא אחרי זה, עוד נחזור אל הכיסא בהמשך. הוא יושב על הכיסא, הוא שם כיסא לאם המלך, מושיב אותה לימינו, באמת כבוד מטורף לאמא שלו, ואז היא אומרת לו, ותאמר שאלה אחת קטנה, אנוכי שואלת מאיתך, אל תשב את פניי. היא חוזרת אל אותם דיבורים. והוא אומר לה, המלך, שאלי, כי לא אשיב את פנייך, אני אעשה, את מה שאת מבקשת, אין בה, אני אעשה. מה? היא מדברת על כמו אדוניה, כאילו, היא קיבלה את הסגנון שלו. ממש, היא ממש קיבלה את הסגנון שלו, אבל היא משנה. איזה פרט היא שינתה? נראה מי ימצא. איזה פרט היא שינתה שאדוניה לא אמר לה? לא הבנתי? את כל מה שהמציא, את כל ה... יפה, אז קודם כל את כל ההמצאות, זה ישמיטה את כל ההמצאות האלה. זה מה שאתה מתכוון? יפה. קטנה. רגע, שימו לב, קודם כל היא משמיטה, יפה, זה הדבר. היא קודם כל השמיטה את כל ההקדמות. כל ההקדמות שכתובות בפסוק תדבב. והוא אומר, את ידעת, כי לי הייתה מלוכה, ועליי שמו כל ישראל פניהם למלוך, ותצוב המלוכה ותהילכי, כי מהשם הייתה לעולם היא לא מספרת את זה לשלמה. זה לא נכון. א', כי זה לא נכון, ב', מה? מה זה? יעצבן אותו, היא יודעת שזה יעצבן אותו, והיא עכשיו פה באה בעניין של שלום, היא לא רוצה להעצבן אותו. ברגע שתתחיל לדבר איתו, שאדוניה בא לדבר איתה על מלוכה וזה, יזכיר את עיניה, הוא מקבל את המלכות שלך. ברגע שאומרים לבן אדם, בסדר? באים לראש הממשלה, סתם להבין את הסיטואציה, באים לראש הממשלה ואומרים, כן, תקשיב, יאיר לפיד מקבל את זה שאתה תהיה ראש ממשלה, הוא מבין שזה מהשם זה שאתה ראש ממשלה, אבל יש לו איזה בקשה אחת, מה זה אומר, מה זה כל האמירות האלה, מה זה עושה לביבי להבין? יאללה יאללה, זה בדיוק הפוך. אז היא קולטת את זה, היא הייתה תמימה, באמת מתמימותה היא באה והיא פשוט לא אומרת את הדברים שעלולים להרגיז את שלמה, היא אומרת בואו נשמיט את כל הדברים האלה שיכולים לעצבן ויכולים להרגיז, בואו נגיע לנקודה הקונקרטית וננסה לפתור אותה כדי ליצור שלום בין האחים. אז היא משמיטה את הדברים האלה, ואני לא יודע אם שמעתם, אבל איזה דבר היא הוסיפה? קטנה. קטנה. הוא אמר גם קטנה? הוא לא אמר קטנה, למה היא אומרת קטנה? משהו פיצי כזה, מה זה להתחתן עם בת שבע, זה משהו ממש פיצי. כמו שבאים אל הרב עם שאלה קטנה. כן, הרב, יש לי רק שאלה קטנה, טוב, שעה שלמה. הרב, הרב, הוא מבטיח לה? מה? הוא מבטיח לה שאומר לה כי לא אשיב פנייך או שזה... הוא אומר לה, לא אשיב פנייך, היא אומרת שאלה קטנה, אז הוא אומר, שאלה קטנה אין בה, לא אשיב את פנייך. אבל היא לא הולכת לשאול שאלה קטנה, היא הולכת לשאול שאלה, היא הולכת לרסק פה את העולם.
היא לא מבינה שזה מה שהיא עושה, כי היא תמימה. לשדך את אח שלו. מה? לשדך את אח שלו. רק לשדך את אח שלו, וזהו, מה, בקטנה. הרב, זה לא מוזר שכאילו, בת שבע השתכנעה מהקדמה, ועכשיו אם תגיד את זה לשלמה, אז פתאום זה יהיה לא טוב. היא מצד אחד השתכנעה. השתכנעה שבאמת זה משהו פה קטן. אבל היא הייתה כל כך תמימה. איך אני אסביר לך את זה? אפשר להסביר אולי שזה היה חוכמה שלה, בסדר? שהיא אמרה לעצמה, אפשר אולי ללכת בכיוון כזה של להגיד שזה היה באמת מחוכמתה, שהחליטה להשמיט דברים כאלה. אפשר להגיד את זה ככה, שהיא הייתה חכמה, ולכן היא השמיטה, ואפשר להגיד גם שהיא מרוב טוב לב ומתוך זה, אז היא עדיפה לקלף דברים, זאת אומרת, היא כאילו, היא השתכנעה מזה, היא אמרה, היא באמת קלפה כאילו את כל הדברים האולי לא טובים שיכולים להיות, והיא אמרה, בוא נשאיר את הנקודה האמיתית, הטובה וזה, ואת זה מה שנציג. זאת אומרת, יכול להיות שהיה לה איזה משהו בלב עבר לה, שאולי יש פה איזה משהו לא טוב, היא עדיפה כאילו לטטא את זה, ולהשאיר כאילו את הנקודה הטובה. לעמוד כאילו, מצד שני זה גם לא שכנע אותה שלמה הוא לא רוצה שיבדו, נכון? אז היא לא, הוא בסדר, הוא לא רוצה למרוד בך. כאילו, יפה לך מזה, נשמע. נכון, אבל עוד פעם, נראה לי זה הכל בנראה לי, אנחנו משחקים עכשיו בנדמה לי ובנראה לי. הפרשנים לא מדברים על זה בכלל. זה להבין בדיוק מה עבר לה, מה התרחש אצלה בלב. היא עשתה פה איזה משהו, מה בדיוק, באיזה דרך בדיוק היא בחרה לעשות, זה שהיא השמיטה, אנחנו רואים את זה מפורש, היא בחרה להשמיט, היא לא אומרת את זה, וכשהיא אומרת שאלה קטנה, שאומרת שאלה לי איך, היא לא אומרת סתם שאלה, היא אומרת שאלה קטנה. זאת היה לה איזה רצון, יכול להיות שזה באמת היה מחוכמה, והיא קלפה את הדברים האלה, והיא אמרה, אבל מה שבטוח, היא לא חשבה שמה שהבקשה שהיא עושה זה, יעשה איזה משהו, היא חשבה שזה רק ייצור שלום. אז אני לא יודע, אפשר לדעת. טוב, תסתכלו עוד דבר שהיא אומרת בפסוק א', מה היא מוסיפה? תסתכלו בפסוק א', ותאמר, יותן את אבישג, כן, אז הוא אומר לה, לא אשו את פנייך, ואז היא מבקשת, ותאמר, יותן את אבישג השונמית לאדוניה, הוכיחה לאישה, מה היא מוסיפה פה? הכיחה, למה הכיחה? שלום, בוא, הנה יש לך הזדמנות לעשות כשלום עם אח שלך וזה. היא לא קרא לו אדוניהו, והיא לא קרא לו אדוניהו. איך עוד ראינו בהתחלה, אדוניה בן חגית, בסדר? היא לא אומרת, תן לאדוניה בן חגית, תן לאדוניה, היא אומרת לאדוניה אחיך, זה אח שלך, מה אח שלך כבר יכול לעשות? היא אומרת אדוניהו. היא אומרת אדוניהו אחיך. תסתכל, לא כתוב פסוקה, גפה לב, ואתה אומרת, יותן את אבישג השונמית לאדוניהו, אחיך לאישה. היא לא אומרת, יותן את אבישג השונמית לאדוניהו, היא לא אומרת, יותן את אבישג השונמית לאדוניהו בן חגית, היא אומרת, יותן את אבישג השונמית לאדוניהו אחיך, הוא אח שלך. מה הוא יכול לעשות כבר? אתם אחי, מה? אתה לא רוצה שידוך לאח שלך? מה הבעיה? בסדר? וחוץ מזה, ברגע שזה אח שלך, אתה תעשה איתו שלום וזה, הכל יהיה בסדר. תבוא לחתונה, תרקוד, בסדר? בסדר? יופי. יותן אדוניה אחיך לאישה, ושלמה מתפוצץ עליה. ויען המלך שלמה ואומר לאמו, ולמה את שואלת את אבישג השונמית לאדוניה? שאלי לו את המלוכה כי הוא אחי הגדול ממני, ולא הוא להיבטה הכל לאה ונראה. את לא מבינה מה קורה פה, אמא? הוא רוצה לרסק, הוא רוצה למרוד פה מחדש. את רוצה לשתף פעולה עם המרד הזה? את לא רואה מה קורה? אל תשכחו ששלמה היה ילד קטן. בסדר? הוא היה נער רך. אבל הבן אדם הזה היה חכם מאוד. בסדר? גם אם אפשר לראות ילדים קטנים, אני לא יודע כמה אתם נפגשים, אבל אני כל הזמן מתעסק עם הילדים האלה, לא בני 12, אבל עם בני 8, 9. אתה רואה לפעמים אנשים, ילדים, אתה רואה כיתה שלמה, שהחבר'ה, בסדר, יש להם, יש יותר ויש פחות, אבל פתאום יש איזה ילד אחד מבריק, מה זה חכם, מבין טוב מאוד, בדיוק, מה קורה, מה זה. חוכמה כזאת מטורפת, הוא היה נער קטן, והוא יודע טוב מאוד מה קורה פה. תראו, הוא עכשיו בונה באמירה אחת, אמירה אחת בפסוק א', ותאמר יותן את אבישג השונמית לאדוניה אחיך לאישה, הוא קולט את כל התמונה. בואו נראה איזה תמונה הוא קולט. ויען המלך שלמה, ולא סתם כתוב שלמה, כתוב המלך שלמה, כי זה בתור מלך. הוא בטוח שלא משתפי? מה? הוא לא מאשים אותה. הוא לא אומר על אמא שלו שום דבר, תסתכל, אין שום דבר. הוא רק אומר לה, תראה, את הולכת פה לעשות, להטיל פצצת אטום, אבל הוא לא עושה לאמא שלו שום דבר. ראשית מי. מה? ראשית. שנייה. הוא לא הולך לעשות לאמא שלו כלום על הדבר הזה, הוא מבין שאדוניה השתמש בה בתור... אבל
זה מישהי שתשרת את רצונותיו. הוא לא עושה לו שום דבר על זה. למה דבר? מה? למה זה רק? כי הוא מבין שהיא באמת, הוא מכיר את אמא שלו. בגלל ההרגשה, כאילו. היא נלחמה לפעם שעברה. לא כי הוא יודע משהו שהיא יודעת, כאילו. לא. לפעמים אני עזר לו להכתיר את עצמו. כן, עזר. זה אמא שלו, הוא לא תרצה את רעתו. והוא יודע, כל ילד, בטח בן 12 נניח לפי חז"ל, מכיר טוב את אמא שלו. תנסו רגע לחשוב. על ילד קטן שרוצה משהו מההורים שלו. אז משפחה שהיא מסודרת ומאורגנת, הילד יודע שלא משנה אם הוא יבקש מאבא, נגיד רוצה עכשיו, לא יודע, זה לגו גדול, טילון, לא יודע, הוא יודע שלא בדיוק מרשים. אז במשפחות שהן עובדות כמו שצריך, אז אבא ואמא יודעים איך לעבוד בצורה משותפת. המשפחות שהן לא יודעות איך לעבוד בצורה משותפת, אז הילד יודע שאם הוא רוצה לבקש טילון, הוא יודע בדיוק ממי לבקש. נכון או לא? והוא יודע שאם הוא רוצה לגו מאוד גדול ויקר מאוד, הוא יודע שהוא לא יבקש את זה מזה, כי אם הוא יבקש את זה מזה, אז הוא לא יקבל, אז הוא הולך דווקא לשני. והוא יודע שאם הוא קיבל פתק לא טוב, לא טוב מהמורה או מהמורה, אז הוא יודע בדיוק למי לפנות. למי הוא יפנה? למי ש... למי שפחות יכעס עליו והוא יראה לו, כי הוא צריך חתימה של ההורים, לא משנה אבא או אמא, אז הוא ילך לפנה בכוונה לזה שייתן לו פחות עונש ופחות יתעזבן, נכון? אז ילדים מכירים את ההורים שלהם או לא? יודעים עליהם איך שחיק על ההורים שלהם? יופי. ילדים מכירים מה טוב את ההורים שלהם, והוא מכיר טוב את אמא שלו, והוא יודע שאמא שלו תמימה, הוא יודע שאדוניה ישתמש בה, ולכן הוא לא מתעצבן עליו, והוא לא עושה לה שום דבר, רק הוא אומר לו, תקשיבי, את הולכת פה לעשות, לעתיד פצצת אטום, לא הבנת את זה, אז הנה, תדעי, הוא הולך עכשיו לטפל בזה, אבל לא בלי קשר אליה, הוא לא מעניש אותו ממש על הדבר הזה. הוא יודע שהיא רק איזו חוליה בשרשרת שניצלו אותה לרעה. כן, מה? בסדר? יאללה, פסוק כ"ב. ויען המלך שלמה, ויאמר לאמו, ולמה את שואלת את אבישג השולמית לאדוניהו? בסדר? מה, זה נראה לך שזה מה שאת עושה, אבישג השולמית, ושאלו את המלוכה, מה הקשר בין המלוכה? היא אולי לא מבינה בדיוק מה הקשר בין זה לבין המלוכה, אבל מבחינתו יודע שכשמבקשים את אבישג השולמית שהייתה בכלל משרתת של דוד... זה סוג של ציניות כזו? מה? למה ציניות? זה היה טוב שלא ביקשת לו גם את המלוכה, אז למה לא? הנה חינמי, ואז מה? זה אותו רעיון. ואם זה בציניות, יכול להיות שזה בציניות. לא, זה כזה... נשמע בציניות. לא בציניות. זה מין ציניות כזה, כן. אולי אנחנו לא מבינים אחד את השני. זה ציניות. איך את... תראי מה את עושה. אז אני אהיה בציניות ממש, ממש אני אהיה בציניות. ושאלי לו את המלוכה, כי הוא הכי גדול ממני. למה הוא מכניס את זה עכשיו? זה שהוא הכי אב הגדול? למה הוא מזכיר את זה? הזכירה, היא אמרה לאחי הגדול? אמרה אחי, אמרה אחיך. מה? אחי, למה הוא מכניס את אחי הגדול? הוא רואה את המלוכה. מה? גם הוא האח הבכור. גם הוא רוצה את אבישג השולמית. מה? אז למה לא? באמת מגיע לו להיות מלך. יפה. האח שלי הגדול, אולי תתני את זה גם ליואב, תתני לאביתר ככה. בדיוק, אבל עוד מעט נראה מה הקשר לאביתר. אבל בואו רגע נראה מה מיוחד בזה שהוא אומר, אדוניה אחי הגדול ממני, תסתכלו רגע בדברי הימים ב' פרק כ"א. דברי הימים ב' פרק כ"א, דברי הימים ב' פרק כ"א, תחילת הפרק, דברי הימים ב' פרק כ"א, דברי הימים ב' פרק כ"א. תסתכלו, זה ככה עבד, אנחנו נראה את זה בעזרת השם בהמשך, אני לא יודע מה נספיק זה עוד השנה, אבל זה, רואים את זה לאורך כל ספר מלכים. תמיד המלך, ברגע שמת מלך, את מי בוחרים? את הבן הבכור. תנסו להיזכר כשיוסף מביא את הבנים שלו ליעקב, אז מה קורה שם עם הידיים? הוא מסתכל את הידיים, למה? הוא אומר, זה הבן הבכור, שים את היד ימינו על זה, על ראשו, נכון? הבן הבכור לכאורה הוא זה שצריך לקבל את התפקיד המשמעותי יותר, הגדול יותר. תסתכלו, פה רואים את זה במפורש בפסוק, בדברי הימים ב' פרק כ"א, פסוק א'. וישכב יושפט עם אבותיו, ויקבר עם אבותיו בעיר דוד, וימלוך יהורם בנו תחתיו. ולא אחים, בני יושפט, עזריה, יחיאל, זכריה, כולל בני יושפט מלך ישראל. ויתן להם אביהם מתנות רבות לכסף ולזהב ולמגדנות עם ערי מצורות ביהודה, ואת הממלכה נתן ליהורם, למה? כי הוא הבכור. מה, למה התנ"ך מסביר לנו את זה? הבכור זה היה מאוד משמעותי. בכור הוא זה שאמור לקבל את התפקיד. בסדר? הוא זה שאמור לקבל את התפקיד. יש בפרשת קורח, בפרשת קורח, הרי מי שבא להתנגד למשה, זה היה דתן, קורח, דתן ואבירם, ועוד בן פלט בסוף לא נכנס לסיפור.
אבל יש באיזה שלב שמקלים את כל ישראל, וכל ישראל מוקלים. ואז מגיע שלב, בואו תסתכלו, תפתחו רגע בצורה. בפרשת קורח, תסתכלו בפרשת קורח בפרק ת' ז' פסוק י' ת'. בסדר, אחרי שהוא מגייס את דתן ואבירם, בסדר, זה בתחילת קורח, בחומש במדבר פרק ת' ז' פסוק י' ת'. בחומש במדבר פרק ת' ז' פסוק י' ת'. אז בהתחלה הוא מגייס את דתן ואבירם, זה כל הפרק, זה כל הפסוקים לפני, בסדר, ו-250 איש וזה. ואחרי זה כתוב בפסוק י' ת', פרק ת' ז' פסוק י' ת', והקל עליהם קורח את כל העדה על פתח אוהל מועד. ורק כבוד השם, מה זה, איזה כל העדה? זה כל ה-250 איש? מי זה כל העדה האלה? כל העדה כולם קדושים, וכל ה... מי זה כל העדה? 250 איש? כולם. מסתבר שזה כל העם בפשט. כי תראו רגע בפסוק כף, וידבר השם אל משה ואל אהרון אמור, יבדלו מתוך העדה הזאת ואכלה אותם כרגע. מתוך איזה עדה? מי זה העדה הזאת? העדה הזאת זה... בישראל. כל עם ישראל. ריבונו שם רוצה לחלות את כולם כרגע, ולכן הם נופלים על פניהם, ואמרו אלה לא ארוחות אכול בשר, האיש אחד יכתב על כל העדה תקצוף, ואז וידבר השם למשה לאמור, דבר אל העדה לאמור, יעלו מסביב למשכן קורח דתן ואבירם. ואז הם מתאדים משם, קורח דתן ואבירם נשארים, והם נענשים קורח דתן ואבירם, אבל לא רק הם נענשים, אלא מי עוד נענש? תסתכלו בפסוק למדי, ואש יצא מאת השם, ותוכל את החמישים ומאתיים איש מקריבי הקטורת. כלומר, מי שנענש זה קורח, דתן, אבירם, ומאתיים חמישים איש. אז מי זה כל העדה שנצלה פה? כל העדה זה עם ישראל. אז מסבירים למה עם ישראל הצטרף? כי פה בדיוק בסיפור הזה של קורח, זה היה אחרי שהלווים לקחו את התפקיד, את התפקיד הבכורים, ומה שקורח ניסה לעשות, הוא ניסה לשכנע את כל העם, בואו, תקשיבו, כולכם פה, כל משפחה היה יכול להיות לה נציג בבית המקדש. פספסתם. כל מה זה? אז הוא צריך ככה לגייס את כל עם ישראל שיבואו, כי אנשים אמרו, טוב, יאללה, אם הוא מתווכח, אנחנו נצטרף, יש את המלאכה, את המחאה של קפלן, אז יש כאלה שכל אחד מגיע מסיבה אחרת. הרי ה-250 מי שבכלל הם לא היו משבט לוי, הם לא יכולים לקבל את ה... בחורים לנשק. מה? בחורים לנשק. כל אחד שם בא בגלל סיבה אחרת. זה רצה את הכהונה, ה-250 מי שהיה להם רעיון אחר, למה הם באו? דתן ואבירם בכלל בני ראובן, הם בכלל לא יכולים בכלל להפך להיות לויים או כהנים. בכלל זה לא היה אופציה, אבל כל אחד בא ממניעים אחרים לסיפור הזה. גם עם ישראל הגיעו מאיזה מניע של וואלה, אולי נחזיר את ה... תפקיד במשכן משבט לוי, נחזיר אותו חזרה לעם ישראל. אז למה הגעתי? זה העניין, למה הגעתי לזה? אולי המשפחה שקורח היה הבא בתור שאומר לקבל תפקיד בגלל זה. בחורים, נכון, על הבחורים, על הבחורים. כי היה ידוע שבחורים הם אמורים לקבל תפקיד, בסדר? אז פה רצו להחזיר את תפקיד הבחורים, תודה רבה, זה בחורות. בסדר? אז פה אני חוזר לפסוק שלנו, שאלו לו את המלוכה כי הוא הכי הגדול, אז הנה מגיע לו בתור אחי הגדול את התפקיד. ולמה הוא מכניס פה את אביתר הכהן ואת יואב בן צרויה? מה הקשר? אוקיי, אדוניה צריך למות, אדוניה ביקש את אדוניה. למה הוא מעורר פה דובים? למה הוא מכניס פה את אביתר הכהן ואת יואב בן צרויה? אני לא סומך עליהם. אולי הוא לא סומך עליהם, ואולי יש פה עניין יותר גדול, שגם הם היו כמו אדוניה. אדוניה מרגיש שהוא צריך לקבל את המלוכה, למה? כי הוא האח הגדול? בואו נעזוב רגע את אביתר, זה טיפה יותר מסובך. למה יואב בן צרויה צריך לקבל את המשך הנהגת עם ישראל בתור רמטכ"ל? כי מה הוא היה? הרמטכ"ל הראשון, אז אני צריך להמשיך להיות הרמטכ"ל, בסדר? הוא האח הגדול, אז הוא צריך לקבל את המלוכה. אני הרמטכ"ל הראשון, אני גם צריך לקבל את הרמטכ"לות. ואביתר כהן, הוא גם היה ראשון? הוא היה מהמרדפים של דוד. יפה, עוד מהמרדפים של דוד, אביתר הכהן, הוא היה המלך. הוא היה הכהן המשמעותי. תסתכלו רגע בשמואל א' בפרק. בואו נראה. נראה שתי מקורות, יש לנו זמן. תסתכלו בשמואל א' בפרק. בשמואל א' בפרק כ"ב. שמואל א' פרק כ"ב. הכהן הראשון שמגיע אל דוד אחרי שדוד נמלט. ואחרי חיסול נוביר הכהנים, שמואל א' פרק כ"ב פסוק כ', שמואל א' פרק כ"ב פסוק כ', וימלט בן אחד לאחימלך בן אחיתוב, אנחנו בשמואל א' פרק כ"ב פסוק כ', שמואל א' פרק כ"ב פסוק כ', בסדר?
וימלט בן אחד אחרי חיסול נוב, וימלט בן אחד לאחימלך בן אחיטוב ושמו אביתר, ויברח אחרי דוד, ויגד אביתר לדוד, כי רק שאול בקיצור בא והוא נפח להיות כהן אצלו. בסדר? תסתכלו למשל בפרק למד, בפרק למד, שם זה כבר אחרי המרדפים, אחרי מות שאול וכולי, שדוד רוצה שם לשאול בהשם, אז תסתכלו בשמואל א' פרק למד פסוק ז', ויאמר דוד אל אביתר הכהן, בסדר? ויאמר דוד אל אביתר הכהן בן אחימלך, הגיש ענה לי האפוד, והגש אביתר את האפוד אל דוד, זאת אומרת, הוא הדמות התורנית שדוד כל הזמן מתייעץ איתה ושואל בה, בסדר? אבל אחרי זה כשדוד מקים את הממלכה בשמואל ב' בפרק ח', כשדוד מקים את הממלכה בשמואל בפרק ח', אז הוא ממנה שתי תפקידים משמעותיים לכהנים. תסתכלו בשמואל ב' פרק ח' פסוק י' ז', זה שם הצמרת הממלכתית של דוד, בסדר? תסתכלו שם, הוא ממנה שני בעלי תפקידים אצל הכהנים, בפסוק י' ז', מי הראשון שם? צדוק. ומי השני? למה דחו אותו? הוא היה מרכזי כל הזמן אצל דוד, למה דחו אותו? כי דוד מבין שהוא לא יכול להיות הראשון. למה? הוא צאצא של בית אלי. אז הוא פשוט מוריד אותו, ואביתר, בסדר? זה אחימלך בן אביתר. יש פה כאילו מה, אבא היה כל כך מקורב לדוד וזה, ועכשיו אותי דוחקים לתפקיד מספר 2. ולכן, בתחילת הפרק, כשאדוניה, זה כבר ראינו במלכים א', פרק א', בפסוק, פסוק ז', ועכשיו הפסוק הזה מקבל יותר משמעות, במלכים א', פרק א', פסוק ז', שם כשאדוניה מתחיל את המרד שלו, הוא בכוונה, והיו דבריו עם? עם? יואב בן צרויה, כי הוא הרמטכ"ל הראשון, אני הבן הבכור עכשיו שצריך למלוך, יואב בן צרויה היה הרמטכ"ל הראשון, ועם אביתר הכהן שהוא היה? הכהן הראשון. כולנו צריכים לקבל פה תפקיד, אנחנו הראשונים. ושלמה בחוכמתו, כשהוא עכשיו אמא שלו יושבת לידו ובקש ממנו את הבקשה הזאת, מה? את רוצה לתת לכל הראשונים האלה את המלכות? לזה את רוצה לתת את המלך? זה את רוצה לתת את הכהונה? זה את רוצה לתת לו את הרמטכ"לות? שישכחו מזה. ושלמה עכשיו מבין שיש פה תמונה כהנית, למרות שאדוניה בכלל לא דיבר עכשיו עם אביתר, הוא לא דיבר עם יואב, הוא עשה איזה משהו פרטי כזה שהחליט שהוא רוצה להתחתן עם אבישג, אבל שלמה מבין שיש פה עוד פעם ניסיון של מרד של כל היום קוראים לזה, אני לא יודע אם יצא לכם לשמוע תקשורת, יש משהו מעין זה, הלשעברים. שמעתם פעם את הביטוי הזה בתקשורת? הלשעברים? יש כל, אתם יודעים מה מדובר? יש כל מיני לשעברים כאלה שמנסים לתפוס פה את המלוכה ולנהל פה את סדרי המדינה עכשיו. כל מיני כאלה שהם היו לשעברים. יש, טוב, לא משנה, סתם השנה. כל מיני לשעברים, גם בתפקידי ראש ממשלה, גם בתפקידי רמטכ"לים למיניהם. וגם בכלא. מה? וגם בכלא. וגם בכלא. לכל מיני לשעברים שמנסים לנהל פה את המדינה מחדש, וכל פעם מתעוררים. מה? משה קצר? לא, יש אחרים. יש אחרים. בקיצור, מה שקורה, ובזה אנחנו נסיים, שלמה מבין טוב מאוד, ולכן בפסוק כף ג' כף ד' כפי, במי הוא נכנס? בפסוקים כף ג' כף ד' כפי, במי הוא נכנס? באדוניה. ובפסוק כף ו' במי הוא נכנס? באביתר. ובפסוק כף ח' במי הוא נכנס? יואב. אין, הוא חסל את זה. הוא לא ייתן לדבר הזה להישאר. כל השעברים האלה, כל המספרים אחד למיניהם שחושבים שהם צריכים לקבל פה את המלכות, הוא הולך לקסח אותם עכשיו אחד אחד. בסדר? ברח מעצמו. מה? יואב ברח מעצמו, אבל הוא ברח מעצמו, אבל שלמה טוב מאוד, יודע טוב מאוד מה הוא רוצה לעשות, הוא לא סתם ברח. כי יכול להיות ששלמה לא עושה כלום אם יואב לא היה... אני לא מאמין. אני לא מאמין, בטח לא אחרי מה שדוד אמר לו, ודוד אמר לו, תיזהר מיואב. בסדר? וחוץ מזה, ואנחנו נראה את זה כשנגיע בעזרת השם, וחוץ מזה עוד פעם, שלמה אמר, הנה יש פה שלישייה שצריכים לטפל בהם. צריכים לטפל בשלישייה. נכון, הוא ברח. למה בן אדם בורח? הוא מפחד ש... למה? אבל מה הקשר? מה? זה שאדוני רצה להתחתן... הוא יודע שהוא... הוא יודע! יפה, הוא יודע כי הוא... הוא מסגיד עצמו. יפה. הוא מבין טוב מאוד שהוא בתמונה, למרות שהוא עכשיו בכלל לא היה שותף לעניינים, הוא מבין שהוא בתמונה, הוא מבין שעכשיו יטפלו בו גם. הכל מובן. מה שלהם ברור, היה גם ברור לשלמה, והנה, זה גם ברור לו והוא לא סתם בורח. בסדר? טוב, תם זמננו, המשך יבוא. למה נראה איך מטפלים בהם. חזק וברוך.
אמר.